אשרינו מה טוב חלקנו ומה נעים גורלנו. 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 האור של הבן נתן יאיר בעולם הזה בכל העולמות, יאיר בלב כולנו האור הזה. זה אור של רבנו כאן, יפרוצו במעיינות של רבנו נתן ללמד החוצה, כולם יזכו ללמוד, לדעת לקיים כל דברי רבנו אמן. כל העולם קיים זוכרת רבי נתן, כפשוטו. כל העולם חייבים לרבי נתן, כפשוטו. רבנו אמר בלשון, אם לא רבי נתן, לא היה נשאר ברבנו שום דבר. אני היה צדיק גדול בעולם, זהו. אף אחד לא יודע ממנו, וכל האור הגדול הזה, בדעת נפלאה הזאת, וכל הגאולה, לא סתם אין בקריאות, אין בקריאות, לא סתם הקדוש ברוך הוא בחר שרבי נתן יצלק ביום הזה, שהוא התחלת החורבן, כי הוא בעניין של כל העולם הזה, זה רבי נתן. אין אפשר לצייר מה נתן ספיקי בשמונה שנים. זה לא קבר רבנו, ממש כמה שנים הספיק, העיר את העולם, כתב את הספרים, ממש, הכל ממש, כותב מהורן, קיצור, לכותב מהורן, לקוות עצות, מה שעשה עבודה, הכינה לו, מי שילך, כתב לנו תפילות, כמעט על כל תורה, אפשר, הכין הכל, כל העבודה, ממש. כותב הלכות, שיחת הר"ן, הכל כתב, היה מורן, הכל כתב, הכל. שביעי הר"ן, טבע,
את ההנהגה של רבנו, שרבנו חיה וקיים. הרבה מהתלמידים חשבו שהוא יהיה ממשיך לרבנו. לא, אלא רבנו לא, הבנים שלו הסתלקו, אז הכי הגיעו והכי טבעי שהתלמיד החשוב, הוא היה עכשיו אדמו"ר, זכה להכיר את רבנו הקדוש. הבין, אין מי שיחלף אותו, והבין שרבנו חי וקיים, וזהו, רבנו הכין הכל הכין. לא צריכים שיקום שום מדבר. רבנו הכין את הכל. ממש הכין. כמו שרבנו אמר בפירוש, ממני עד משיח, לא היה חטשות. רבנו אמר, רבנו עדיין קלט את הכל. ראש השנה, מסתכל אדם, איזה שלמות. בן נתן העיד על עצמו, למה זכה? הגיע לרבנו ממש דף נקי, כי תינוק שנולד. אמר שעזר לך את כל השכל. והרבן נתן היה למדן גדול לפני זה כשתרב. היה גיל 13, סיים את הש"ס, רבן נתן. נבחן את חמיב, שהיה גאון עצום. היה קרוב לצדיקים גדולים מאוד בדור שלו. הוא חיפש. אמר שהגעתי לרבנו, טוב, זכתי את השכל שלי, כל מה ששמעתי מרבנו, היה כמו שכותבים, על תו נקי וחבלק, בלי שום דעה עצמית, ממש נקי. קלט את דברי רבנו, נקי, והעביר לנו הכל נקי. הכל נקי. תמיד שלו, מקבל, מוסיף מעצמו, זה לא נקי. רבי נתן, נקי. מתבונן קצת בדמות הגדולה של ממש ממסורת נפש שלו, שהיה פתח בדפוס בבית שלו. בדפוס פתח בבית שלו. לא, ממש הכל ממסורת נפש. העיד על עצמו, רבן נתן היה קטן בתלמידים של רבנו. רבנו היה לו תלמידים גאונים ובעלי תלים, היה להם ישיבות, חלק היום בבית התורה, ממש אנשים, מעלי מופתים. בינתיים היה הצעיר שם התלמידים. מה זכה? כבר מה שאמרתי קודם, שזרח את כל השכל שלו, והעיקר עבד עבודה. רבנו היה שיעור בליל שבת, אז הלכו לישון. רבן נתן היה הולך לשדה,
וכל הלילה צריך להקשיב. כי ממש, נקרא ממש חודר על דבר רבנו, מתפלל שיזכה ממש לדעת את דבר רבנו, לקיים אותם. מה שאומרים או בעת אש, אותה בריזמן, זה לא, היה עושה התבודדויות על הלימוד, על השיעור שלו, זה תמצית של האש, שר בן אדם, זה הכוונה, הוא ידע שזה אש. מורן גימטריה אש. אבל הוא היה פלל, אי אפשר, אני מסתכל, רבי נתן מספר מעליו, שיראו אותו כותב את היורשים, זה מה שהוא עשה. אם היה אותי מתפלל, כי היה מתפלל בצעקות, בשירות, ממש מתפלל, ממש בהיות. היו השם, זהו. זה מה עשה, כל דבר, התבודדות, כל כך יש לי, אתה כל דבר, ממש, גם היה נשמה חדשה, כרך רבנו אמר, רבי נתן היה לנו נשמה חדשה, לא מגולגל, וגם רבי נתן זכי, התחתן מגיל 13, התחתן. נקי, קדוש. הוא היה קיבל על עצמו לא להרים את העיניים שלו מארבע אמות, אפילו בחדר סגור. אתם יודעים של רב לא יכולו לעמוד בזה. המורה עם קדושים. זה ממש, אפשר, חייבים, לא יכולים להגיע לעומק להשמעה הקדושה הזאת, אבל קצת, כי אנחנו, העניין שלנו צריכים לראות איך נהיה תלמידים טובים כמו רבי נתן. איך נהיה, אנחנו צריכים לזכות להיות תלמידים טובים של רבנו כמו רבי נתן. זה השפע. היה לו פוחתך, עושה בסטה, בסטיב לבל. רבי נתן היה עושה בסטיב לבל. תראו לכם אדמו"ר, אדמו"ר עמד לקבור ספרים. אם היינו יודעים, אדמו"ר, הורים, או אדמו"ר, התחזק בהפצה. רבי נתן, יבטו, פאותה, בסטה בסטיבל, שנסע לארץ ישראל, מחר גורדאי מהר"ן במצרים. אמר לי, היה כדאי כל הנסיעה, אפילו מחלילה היה לא יגיע, בשביל מחר ספר השחד של רבנו, אפשר להבין. ולכן רבי נתן אמר, והשמח בהוללו שלו,
לומדים, לזכות המהר"ן. שמה סיימו, כולם יסיימו, כמו כאחד, מה שקיבל לסיים שיהיה לנו, זכות הנשמה הקדושה הזאת, הבן נתן, והיה מרבה בהתבודדות. אי אפשר להבין, צריכים להבין, איך אפשר לכתוב תפילה, איך אפשר. פרן תורה, מה? טוב, אדם שמע וכותב את התורה. מה זה תפילה? הבן אדם, זה לא שווה כיסא מהרגליים וכתבתי לו. היה הולך צועק לשם, התפלל על התורה הזאת, ממש שהיה ממש מרגיש, הוא התפלל, זכה להגיע, להתפלל את התורה הזאת, להתפלל את התורה, כפשוטו, זכה להתפלל את התורה, אז היה חושב וכותב את זה, ממש. כן. אז לכן אנחנו, הוא במסירות נפש בנה תקלוס באומן. איזה סיפורים, אסף, עניים. לא זה עכשיו חסדות עשירה. עניים. כולם למדתם. ממש נזכה. להיות תלמידים הגונים כמו רבי נתן. נזכה ממש להפיץ ולעסוק בהדפסה. לכל הזמן לזכור. אף אחד לא בדרגה של רבי נתן, רבי נתן עסק בהדפסה. זהו, אבל רבי נתן, לפני שהצטרק, מה אמר? העיקר מה שאמר, שהכל הכין, הכל הכין. עכשיו צריכים רק להפיץ. הכל מוכן. הכל, ודאי משזכה ללמוד ולקיים את הדיבורים של רבנו, כמו שכתב רבי נתן, הכל הכין. בוודאי כולם התחזקו ללמוד את קורותי המהר"ן, עם הקיצור קורותי המהר"ן, ולקורותי היסעות, ולקורותי הלכת זכינו שהרב התלמיד שלנו הוציא כל קורותי ההלכות, זכים ממש לעיין בספרי רבנו ולהיות ממש לזכות. המוח של רבנו והלב שלנו יהיה ממש בדעת של רבנו שעבר כל מה שעבר דרך אדוננו רבי נתן.